אתם נהייתם הנטור הקרתא של השמאל, ואתם שוללים... אתה רואה למה אני חוסמת אתם... אנשים בטוויטר? כי זה סיסמאות. אבל... אתם נהייתם נטורי קרתא. נטורי קרתא הם מכחישי ציון. אבל אני אומרת את זה ברמה של את הפנאטיות. את מבינה במה? את אומרת נטורי קרתא הם מכחישי ציונות. אני מסבירה זה, לך זה שאתם... מי הקים את אבל... מדינת ישראל? השמאלנים. הפרוגרס, אגר, הפרוגרס היום לא מוכן לקרוא שום מסר של 140 תווים, מהימין. אסור לקרוא את ישראל היום, זה ביביטון. אסור לראות את ערוץ 14, זה ערוץ הסתה. אסור לקרוא את אתר מידה, ואסור להקשיב לשום תוכנית איור של פורום קהלת. אלה כל המסרים שהם כאילו כפירה. קומה רביעית, אתם מוכנים לזה? נעים מאוד. מה המצב? אני שם לב שאין לך טלוויזיה. נכון. למה אין לך טלוויזיה? כי אני לא רוצה לקלל אותה. את מעדיפה לקלל בטוויטר. את תותחית טוויטר, כמה עוקבים יש לך? היום זה 17,000. 17,000. את זוכרת את הציוץ האחרון שלך או מהימים האחרונים? משהו, את יכולה להראות לנו? בטח, ברצוני להתקן את העבריין המורשע אריה דרעי. ביטחון תזונתי זה זכות אדם בסיסית ולא מתנה לחג. ככל שתהיי יותר אישית, יותר העבריין המושחת, זה יקבל יותר חשיפות, יותר תגובות? הטוויטר הוא פשוט שטוח. אז יוצא שאם אתה רוצה לפרוץ את השטחיות הזאת, אתה צריך להיות פופוליסט, דמגוג, כל הכלים האלה יכולים להיות. שאת מודעת שאת משתמשת בכלים האלה לפעמים? בטח. אז את אומרת שכל ציוד שלך הוא יותר עוקצני אם תפגוש אותי בחיים הפרטיים על קפה. ברור, נראה לך שאני אגיד, אני אדבר לא יפה. לא, יש הרבה דברים שאני מרשה לעצמי לעשות בטוויטר, שאני לא מרשה לעצמי לעשות פנים מול פנים. יש ציוצים שאת מתחרטת עליהם? היה לי עניין לפני איזה חודש, אבל מחקתי והתנצלתי. וממש כתבתי, בתחילת השבוע עשיתי מעשה שלא יעשה. כתבתי משהו בלי לבדוק עובדות. פגעתי בשמו הטוב של עיתונאי ובעבודה שלו. ויותר מזה, פגעתי באמינות שלי מול העוקבים שלי. זאת אומרת, יש לך אחריות אליהם גם, הם קהל שלך. חד משמעית. חד משמעית. ומי שלא מבין את זה, אז הוא חוטא לפלטפורמה. גדלתי עם האווירה הזאת ששמאל זה לא בסדר. סבתא שלי, זכרונה לברכה, הייתה מהאצ"ל, ממקימי חירות. אבא שלי גם מולדת. כשאני באתי לאבא שלי ואמרתי לו, אני הולכת לנוער העובד, כי זאת הייתה תנועת נוער היחידה בשכונה, הוא התפלץ. ואבא נשאר בדעות האלה עד היום? לא היום. אה, הוא זז, גם הוא עבר. לא, הוא לא בכיוון בכלל. הוא התפקח. הוא התפקח, כן. אנחנו נפגוש עוד אחת שהתפקחה עוד מעט. מה המצב? ברוך השם. קצת עלייך למי שלא מכיר, רואה רק את הציוצים מדי פעם. אני בשנים האחרונות, מה שמחבר אותי לקהל זה המסע משמאל לימין. הייתי יועצת של אהוד ברק, התמודדתי לכנסת עם המחנה הדמוקרטי. בתוך התהליך של הריצה לכנסת הבנתי שיוסטון הוא אוהב הפרובלם, ואחרי כמה חודשים עברתי לימין ולתמוך בנתניהו. אני חשבתי כשעשיתי את זה שהסתיימה הקריירה הפוליטית שלי. ובאו אליי אנשים מהליכוד, מהימין, ואמרו לי, תקשיבי, את רק התחלת, את לא הולכת לשום מקום. היום בטוויטר יש לי 25,000 עוקבים, אולי קצת יותר. אני חייב לראות, כאילו, את הטוויטר שלך, דוגמאות לציוצים. הטוויטר שלי נמצא באייפון. רוני ברון תמך בחבר המושחת אולמרט והתחייב שלעולם לא ייכנס לכלא. נכנס. זה נראה שהרוב תומכים במה שאת אומרת. כן. נכון? כאילו, לא מאתגרים אותך על התגובה הזאת, על הציוץ הזה. איך אפשר לאתגר את זה? הוא באמת היה בכלא. השאלה אם אנחנו, אם רשת חברתית בסוף היא, כל אחד מייצר לעצמו מחנה, שכל אחד אומר לו תותח תותח, תותחית תותחית, ואין באמת החלפת דעות. יכול להיות שבגלל שאני כבר מאוד חזקה מבחינת עוקבים, אז כל תגובה מתעמתת שתהיה, תיתן לזה עוד יותר נפח, ולכן הם נמנעים. קיבלתי תביעת דיבה תקדימית, אני חושבת יחידה בארץ, על שיתוף ציוץ של מפלגה פוליטית. וואלה, כן. למה דווקא את חושבת שאת? זו תביעת השתקה, זו תביעת השתקה. כי הכל... מה הם רואים בך? כי הם רואים בי, זה קשה קצת, אבל אני חושבת שזה יחלוף. הם רואים בי אויב. את נבוכה מהמפגש הזה? אני סקרנית. אגב, פה, כן. זאת הסביבה שגר ביועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. לשעבר, פה? לשעבר, כן, זה ממש פה. וכאן התחילו ההפגנות. רצינו להאיץ את התיקים של נתניהו. זאת אומרת, את היית מהמארגנות של ההפגנות ללחוץ על אביחי מנדלבליט לפתוח בתיקי נתניהו? זה היה הרעיון בהתחלה. כן, פה היו הפגנות. כאן, ממש בנקודה הזו.
לאט לאט הבנתי עוד דבר ועוד דבר על זה שלא מיני ולא מקצתי התיקים האלה הם פייק. לכן, כשעברתי לימין, אני זוכרת את היום שבו התייצבתי בבית דפוס פה וביקשתי ממנה שתדפיס לי שלט ענק שכתוב עליו סליחה. שלום! סמדר. ברוכים הבאים. מרגיש לי שאני כאילו לא באמת צריך להציג אתכם אחת לשנייה. בואי, בואי, בואי. ביביסטית נכנסה אליה הביתה. האיפוד. ביביסטים. יש לי במשפחה כאלה. איך הגענו למצב ששתי נשים שמסכימות על כל כך הרבה, חוסמות אחת את השנייה בטוויטר בסוף? אתה לא באמת נמצא בטוויטר בשביל לנהל דיון שיש בו איזה משמעות או משהו כזה, כאילו... אני נמצאת שם רק בשביל המשמעות. איזה משמעות יש כשאת אומרת למגי עוזרי, סתם יתפש לך? מה המשמעות? נגיד, סתם. מבחינתי טוויטר זה לא המדיום הזה. אותי לא כל כך מקללים, כי אני לא הולכת למקום הזה, אוקיי? לא מקללת אחרים, אז כנראה שהריאקשן הוא שלא מקללים אותי. אבל אני באמת רוצה להסביר את העמדות שלי כדי להציל את המדינה מאיזשהו אסון שאני מרגישה שמתקרב. המשימה שלנו היום זה שבסוף היום הזה אתם מסירות את החסימה אחת מהשנייה. אפשר לסיר חסימה עכשיו, זה לא עניין. לא, שתרצי בזה. יש תכנים שאני, כשאני אשמור על הבריאות הנפש שלי, אני לא רוצה לראות. אז באיזשהו מקום אני מעדיפה להיות בתיבת תהודה שאני בוחרת אותה, מאשר כאילו למצוא את עצמי מתנגחת. זה לא ההפך ממטרת הרשת החברתית? גם אם אני וסמדר כרגע מנהלות דיון ענייני, האלגוריתם של טוויטר בשביל להקפיץ את הדו-שיח הזה ולהפוך אותו לדליק, מביא את כל ה... בוטים ואת הפופוליסטים ואת הדמגוגים וזה, ומהר מאוד תהיה אסקלציה ושריפה. יש מצב שהרשתות החברתיות העמיקו את הפילוג בעם? בטח. בסופו של דבר, אני מאמינה שאם לא היו פוליטיקאים שהיו משתמשים בכאב שלי ושל סמדר בשביל להשיג הון פוליטי, היינו פותרים את הבעיות הרבה יותר טוב. לפני תשעה באב הייתי בשיחת סלון אצל חרדים, הזמינו בשביל לדבר על חורבן הבית. אף אחד לא רצח שם אף אחד, כולם הסכימו בגדול שצריך ללכת לעבוד וצריך למצוא איזה פורמולה ושירות בצבא וזה, והכאב ופה ושם. מגיע פוליטיקאי, מנחית עלינו איזו אמירה, מוציא איזה משהו, ואז מתחיל להתפוצץ. מה? כל מה שאני רוצה זה שהשנאה תרד. זה בדיוק הפוך מהסטריאוטיפ על הרשתות החברתיות. בגלל זה אני שם. אם זה היה רק שנאה, זה לא מעניין אותי, הייתי סוגרת את הדפים. אני פעם צייצתי את זה. כשאני נכנסת לשוק, אפילו אם אני קצת מצוברחת, אני יוצאת ממנו, כולי מוערת. למה? הסוחרים, הם רואים בחורה מחייכת, בטח מאמי, איזה נשמה, בטח חיים שלי, איך... אבל הם יודעים שאת אוכלת ישראל או לא יודעים? חלקם. אלה פה נשוק, כולם מחר. כולם מחר. הנה, בבקשה. כולם ביבי. למה? הם אוהבים את מנחם בגין. אז מצביעים לביבי בגלל מנחם בגין? כן. תגידי, מה לדעתך הופך את האנשים פה לימניים? וכאילו, למה אני יכול לאפיין את כל הציבור פה, את רובו, באופן מסוים? זה פשוט אנשים שלא קיבלו מהמדינה שום דבר, וצריך לתקן את זה. זאת אומרת שאת מסתובבת פה כמו הקולוניאליסטית הנחמדה לעם הפשוט? קולוניאליסטית? מפאי לאורך שנים גרמה ליוצא מדינות הערב האסלאם להרגיש לא חלק מהחברה הישראלית. כן, הליכוד לא תקנו את ההבלה הזאת. הם רק קימו את התסכול הזה. והתסכול הזה מייצר הון פוליטי. יש לך את זה ביותר גזעני? את אפילו לא מודעת. את אפילו לא מודעת. את לא עושה את זה בכוונה. אני מרגישה שכל ההתפכחות שלי באה מהמקום הזה. את מסתובבת בשוק כמו הקולוניאליסטית, שפוגשת את העם הפשוט ונורא נורא נחמדה אליו. אני רק רוצה לסייג. כי זה לעולם להיפגש. עמדה יחד עם תושבי גבעת עמל ומגורשי גבעת עמל במאבק שלה. ואף אחד. אף אחד מחברי הכנסת של הליכוד לא עמד שם. אז מבחינתי, אני מעדיפה להיות בצד ההוא. מה המצב, אלי? סגן, סגן. תודה. געגענו אליך. היית רוצה לראות אחת כמוהו בכנסת? אה, אותה? כן. אישית, כן, אבל אני מכיר אותה אישית, אז אני יכול אולי קצת להצביע, אבל אני מנה שאלת את השאלה, אם מסתובב פה מישהו מהשמאל, אם זה יהיה בסדר? לא כל אחד. גם אני לא אשכח לו שהוא קרא ליבות, חסר השכלה, מי הם בכלל. המילים הקשות נאמרו עלינו, לא על מישהו אחר. פה נמצא הכאב גם אצלי. מה הופך לדעתך את המקום הזה בכזאת נאמנות לימין? בשנים האחרונות זה המסתננים. חד משמעית, הוריד את התקווה, כל דרום תל אביב, הוריד אותה מתחת
ברמות של מעל 50%. למה לדעתך זה לא מלחמה של השמאל? למה זה... השמאל לא יצא על זה. אבל המקום הזה מצביע ימין באופן מסורתי עוד לפני מסתננים, עוד מבגין, שמיר. מה, למה? מסתכלים עלינו יותר. אני חושב שהשמאל, טעות הכי גדולה שהוא מתנסה עלינו, בגלל זה הוא לא ייקח אף פעם את הבחירות. בחיים הוא לא ייקח. אבל כשמרב מיכאלי באה לפה, אמרו לי שגירשו אותה. ברור. אז הוא מנסה לדבר איתך ואתה לא ניסתה, בחיים הוא לא ניסתה לדבר בגובה העיניים. היא באה תמיד לדבר מגבוה. תבואי פעם, תשמעי מה הבעיה שלי, תאמין לי, אני אתן לה רשימה מפה עד איפה שהיא רוצה, שתטפל לי בשתיים, באחד, שתיים, זה מה אני רוצה. היא רואה אותי, סליחה שאני אומר, נחוץ ותשאר איפה שאתה נמצא, זה מה שאתה. אתה מרגיש שיש ביניכם פערי מעמדות? אני מרגיש את זה מילדות, תמיד אני מנסה להיות כמוהו, לא הוא מנסה להיות כמוהו. הוא ירים רגל על השולחן, זה בסדר, אני ירים רגל על השולחן, זה לא בסדר. אני אלך בלי חולצה, אלוהים ישמור את הצחצח. הוא ילך בלי חולצה, זה בסדר. זה תמיד נשאר. לנו, מה שמותר לנו, להם אסור, אבל אותו דבר אסור. מצד אחד, אני מבינה את הסנטימט, אני מבינה מה הוא מתאר, אמא שלי רמלאית, כאילו, אני לא חיה באיזה בועה שמנותקת מהדבר הזה. ומצד שני, בשורה התחתונה, מי שכן דואג לזכויות אדם, זה החברי הכנסת מהשמאל. באשר למבקשי המקלט, הנה, אלי קרא להם מסתננים, אני קוראת להם מבקשי מקלט. כי בטרמינולוגיה השמאלנית, לצורך העניין, הם ברחו ממדינה אחרת, והם ביקשו ממדינת ישראל מקלט. אין בעיה, את יודעת מה? אנחנו נמצאים בבעיה. אני איתך, אלי, אני רוצה לפתור את הבעיה הזאת. למה לא מפזרים אותם? למה לא עושים פיזור? אנחנו חיים במדינת ישראל, אנחנו צריכים לטפל במקומות האלה כ-first priority, ואולי האפשרות היחידה. כשאת מגיעה עם זכויות אדם, את נאבקת בזכויות האזרח שלו, ואלה המקומות שבהם השמאל מזיק למדינה. תודה, אלי. תודה רבה, ים מושלם. תודה רבה. להתראות, אנחנו ניפגש. יש משהו אחד מאוד ברור, יש כאב. כל אחד מביא, כל אחד מביא את הכאב שלו, והשני מוסיף על הכאב, והשלישי, אף אחד, ולא פותרים את הכאב. איך היה לכם היום, איך היה לך היום? פעם ראשונה שאתם נפגשות מחוץ לטוויטר. מעניין, באמת לא הבנתי כמה לא מבינים אותי או אנשים שדומים לי. כאילו, יש ממש פער. חשבתי שכשנפגשים, זה מצטמצם. דווקא המפגש מחדד לך כמה הפער הוא גדול. מאוד. ביטלת את החסימה עכשיו? כמה זמן זה יחזיק? לא. אני אעשה לה מיוט. לא, כי אני לא רוצה לראות. אני לא יכולה. למה להתעצבן? למה להתעצבן? למה לעשות את הצבים? בא לי אפי אנד. בא לי סדרה שכולה, כל פרק אחד אחרי השני, Peace and Love. לא קרה. לא קרה. נראה לי זה הפרק הראשון שהתחיל בחיבוק ולא הסתיים בחיבוק. אין ספק שהרשתות החברתיות וההתבצרות של כל אחד בדעה שלו ובסביבה שדומה לו ורק לו, היא לא עושה איתנו טוב. זה היה אחד מהפרקים היותר קשים שהיו לי. אומר בכנות.